אני מתחיל לאברכים, בלבטים, נשות אברכים, ונראה מה יהיה הלאה. בואו נתחיל מהאברכים. יש אברכים, בן פרט יוסף, בא לכהן אל חביבי, זורק את הנעליים, נעל אחת ימין, נעל שמאל, מתחיל, איי, לומד אחי עם הקול של הקולורבי, תענוג. זה אברך, תענוג. יושב, לומד, בהתמדה, תענוג. הכל הראש כהן נמצא, ראש כהן לא נמצא, הוא תמיד מגיע, גם בין הזמן לדורות הוא לומד, כל הזמן לומד. ויש את האברכים, אתה יודע שהוא קם בבוקר ב-11? בישיבה הוא היה בכלל ישן, בישיבה סדר א' היה ישן בעיון, סדר ב' היה ישן בבקיאות, סדר ג' אתה יודע, עושה הכנה לכרית, ראש ישיבת פריד, חברותא של המנח, הוא גם חיבר ספר שו"ת, דוך לפוך. ועכשיו בגלל אשתו, הוא קם בבוקר, ב-11. רבותיי, הוא בא לכל, אתה יודע, גמור כזה, ואתה יודע, מתחילת הזמן עדיין לא גמרא. קיים את החבר'ה האלה? כל הזמן שלו חיפושים, 40 דקות ארכיאולוגיה, איפה הגמרא? מוציא לך מהגניזה איזה גמרא שקיבל אותה מתנה, צפנת פענח, ירושה מהגאון מווילנה. ויש לו טור בית יוסף, אתה יודע, אותיות הקטנות האלה, אתה יודע, שפיך סובן בתחלה חילק, אתה יודע, זה בא בסט עם משקפיים ביחד. לא רציני, לא רציני. סיכומים, יש לו דף, פתאום מוצא את זה בפסח, הוא עושה חידושים מתף שיניים, שהוא כתב חידושים על מגילת רות. וקיצור, הוא לא רציני. ואתה יודע, יש לו אוזניה פה, כאילו את האברכים אוזניה? כל שנייה עונה, כן? השם הראש כהן נמצא, זה כאילו הסטנדר עליו. כן? מה? כן? טוב. כל חמש שניות. כן? דעת לזה כבר נהיה מרכזיה. קופת חולים מדברת תרצה, מה אפשר לעזור? תגיד לי, החונדול, מה זה פה, הרב על הקו? ככה לומדים תורה? מה זה אברך עם אוזניות? כן. כן. קרים את האלה במתסת בלי טקטים, שיש להם את הצלצול, שהם לא שמעו עדיין על רטט, הם כאלה צדיקים, הם לא שמעו על רטט. קרים, יש להם את הצלצול הכי משהו, עכשיו אתה מצפה, באמצע 18, עכשיו אתה מצפה שאחר כזה יחבר, בואי בסדר. הלו, הלו, אני בתפילה, מי זה? לא שומע, אני בתפילה, בוא נהיה מטומטם. שימו לב, אתה מה שאני אומר זה בדוק, זה בדוק. אנשים, לא מספיק הצלצול גדול, כן, טוב, אני בא, אל תרביץ לו, אני ארביץ לו. מצווה בו יותר משלוחו. טוב. וגם אלה, בלי הקראתית ידידית, יש כאלה על רדת, כושר. אתה יושב לידו פעמים, מה קרה? חשבה. ברדת ובזיע, כמו שכתוב בו את קטן וזכן. רבותיי, מה הולך פה? תגיד לי, אתה באת על הכל, ואז מה קורה? האברך מגיע לגיל 35, והוא קולט שהוא לא סיים חצי שעה אפילו. ואת ההלכות שהוא למד הוא לא זוכר. שואלים אותו שאלה, תגיד לי רגע, נפל עוף לתוך מרק פרווה. אפשר לשתות את המרק הזה עם גבינה בזה? הוא אומר, מי מפיל עוף לגבינה? הוא נהיה פסיכולוג של השאלה, אתה שואל את השאלה? כשאתה אומרת לו, שמע, נפל לי בצהל, לא מסכנה. שאלה בהלכה, איך הונדול? מה את אומרת? איך כואב לי הלב? רוב שהיא דריגשת אותי, איך נפל, מסכנה, אין לי שום הדעת. כשאתה שואל את השאלה, הוא אומר, תראי, אין לו מה לומר, איזה מחלוקת גדולה. שזה שח וטז ומוקד אברום, יש דיבורת. מה ההלכה? הוא אומר, מי אני שאני אכריע? מה עושים? הוא אומר, טוב, תראי. לך, תחיל להחמיר, ומי שמקל בזה יישרף לו רק הזנב בגיהנום, לא נורא, הוא לא יודע כלום. לפעמים יש ביזיון, לפעמים אתה יודע, יש בית מדרש, מלכה וערבית, אין מי שידבר בלי שבת. חמוד, אתה אברך עם מגבעת, בוא. מי אני? אני? כן אתה. מה פתאום, אלא מי, הוא שון בוא לפה. רבותיי, היום ונורא, בחור ישיבה קלאסי, איזה יופי, אני תמיד אומר לחבר'ה החילונים, שכמה החרדים פי אלף יותר מכל החילונים, האינטליגנציה.
תראה בכנסת, הם לומדים 14 שנה אוניברסיטה, 15 שנה פקולטה, פקולטה למדעי הקפקף, קיצור, לומדים. ובאדם 20 שנה למד באוניברסיטה, והוא נותן נאום, ערב, טוב. אורחים, חביבים, התכנסנו קלב, כולם. רבותיי, אנחנו נחזיק. ושימו לב טוב, דרך אגב, כשמדברים גם דברים שטויות, פעם שמעת איזה ראש עיר מדבר חילוני? אזרחים יקרים? החלפנו את המספרים של האוטובוסים, וכל הקהל. אין יותר קו 2, זה 11. הוא לא מכלו. אנחנו נדאג להוריד את המע"מ מהפירות יבשים. איזה מזל. בזכות זה אני אקנה משמש. חברים, אנחנו נדאג שיהיה פה קליטה לפלאפונים. אנחנו נדאג שכל אחד יוכל לנשום אוויר מאף. אנחנו נדאג שאפשר ללכת למדרכה גם עם קרוקס. הוא לא אומר כלום. הוא לא אומר כלום. הוא אבל, והציבור, מאבל. חבורה של דפקטים.